שלום, שמי עדי זיו, ואני באתי להראות לכם היום את שיטת הסוטאי. סוטאי היא שיטה יפנית, שדרך השיטה אנחנו יכולים לאזן את מערכת השלד והשרירים. כאשר אני מאזן את המערכת הזאת, אני יכול לאזן את כל הגוף לחלוטין. השיטה בעצם מבוססת על מספר שיטות טיפול מהעולם המערבי ומהעולם הסיני, כאשר אנחנו מדברים על גם פיזיותרפיה, על קינסיולוגיה, נוירולוגיה ורפואה סינית עצמה. השיטה מבוססת על ידי תרגילים שפיתח דוקטור השימוטו. התרגילים הספציפיים האלה עובדים לאיזון מערכת השלד והשרירים והמפרקים. דרך זה אפשר לעבוד ולאזן כל בעיה שיש בגוף. אני אראה לכם מספר תרגילים כרגע ואנחנו נוכל לראות. התרגיל שאנחנו רואים פה כרגע הוא תרגיל שנקרא H1. התרגילים בסוטאי נקראים על פי אותיות, וככה פיתח את זה דוקטור השימוטו. התרגיל שאנחנו רואים פה נקרא H1. התרגיל הוא התרגיל הבסיסי ביותר בסוטאי לאיזון האגן, כאשר אנחנו בודקים פעם לצד אחד, פעם לצד שני. בשיטת הסוטאי אנחנו עובדים away from pain. לא עובדים על הכאב עצמו, עובדים הרחק ממנו, ודרך זה שאני עובד away from pain, אני יכול להשפיע על אותו מפרק, אותו שריר, אותו אזור, ולהרגיע אותו ולשחרר את כל מערך השרירים, הגידים, הרצועות והמפרקים. פה אנחנו רואים את התרגיל שעובד על הצוואר. התרגיל שנועד לשחרר את המתח, את התקיעות של שרירים, חוליות, וגם רצועות באזור הצוואר. כרגע היא עושה פה דושין. דושין שוב זה ההבחנה לאיזה צד יותר קל לבצע את התרגיל. כאשר המטופל אומר איזה צד יותר קל, אל אותו צד אנחנו עושים את הסוטאי עצמו. כאשר אנחנו עושים את התרגיל הזה בסוטאי, אנחנו חוזרים עליו בין 3 ל-5 פעמים. בכל פעם שעושים סט כזה, אנחנו בודקים אחר כך ורואים אם יש שיפור. ברוב הפעמים אנחנו רואים שהשיפור הוא שיפור ניכר, כאשר התנועה הקשה שהייתה בהתחלה הופכת להיות יותר תנועה רכה, תנועה פחות כואבת ויותר קלה. אני מזמין אתכם לבוא ללמוד סוטאי במכללה האקדמית בווינגייט.